המתכון הבא שלנו זה שווארמה דגים. אני ראיתי איך הם עושים שם את השווארמה שלהם. אני רוצה להראות לך איך אני עושה את השווארמה שלי. אוקיי? שווארמה, אתה אומר, אתה יכול להטעות. שווארמה. שווארמה דגים. דגים, קצת שונה. יפה, בוא נראה אותך. אוקיי, אז לקחתי אני מוסר. אני בינתיים מכין פה את ה... אתה עם הבצל. בצל. אני לקחתי מוסר, ואני הולך לפלט את המוסר, ולנקות אותו לגמרי. אני צריך פילה מוסר נקי, נקי, נקי. בסדר, אני מתחיל מהראש. אני יורד אל הגב, לכל האורך, בצורה לאט, כזו. לאט, לאט, על הידיים, לאט. לאן הגעת, צ'רלי? אוקיי, עכשיו יש לי פילה אחת של דג. אוקיי, אני עובר צד שני. פילה של דג שהופך להיות... שווארמה דגים. תגיד לי, שיר, איך זה לאמן בנות בגולדסטאר האחרון, שכבר, לדעתי זה עכשיו באוויר? תן לי לעבוד, אתה שואל שאלות קשות, נו, בחיית דלק. איך זה לאמן בנות? האם זה שונה מגברים? אתה לא מבין. מה? דבר איתי. אנשים יותר קשות מהגברים. במה זה מתבטא? בכל. ספר לי. הן מרשות לעצמם, אתה יודע, לצאת על המאמנים, להגיד דברים שבדרך כלל קשה למאמן להגיב, בגלל שהן נשים. הבנת? מה זאת אומרת? כי אתה רוכש לנשים כבוד. כבוד! עכשיו תגיד לי, אם אני רוצה להתחיל ככה להיכנס לכושר, בטח, אתה מאמן, הרי אתה מכניס את כולם לכושר, מה, איפה אני צריך להתחיל? קודם כל תתחיל עם התזונה, לשמור על תזונה נכונה, ואחרי זה אתה, אני מסדר לך תוכנית אימונים. אוקיי. יוצאים פעמיים ביום, פעמיים ביום. לא, אני צריך גם לעבוד, תחשוב, אני שף, אני צריך לעשות משמרת. קודם כל בבוקר מוקדם, מוקדם מאוד, לפני שאתה יוצא לעבודה. אוקיי. אתה עושה אימון של 40 דקות. שהוא? תאמין לי, מרענן אותך לכל היום. ריצה? כל מיני תרגילים, תשמע, כוח, קצת שרירי בטן, הולך לעבודה שלך, אתה עושה, חותך את הדגים. ואז חוזר עוד פעם לרוץ? לא, בערב, לפני שאתה אוכל, אתה עושה אימון קצת יותר קשה. ויום למחרת. אתה מה, אתה כבר נדבר על יום למחרת? כי אני אחרי שלושה ימים ריצה, אני די. וזהו, אתה מבין, זו הבעיה. זו הבעיה. זה כמו לאכול דג פעם אחד פעמיים, ודי, נגמר, זה לא. כל יום. אני רוצה שתיקח פטרוזיליה, ישירות מהשדה, אל הצלחת שלי ושלך. חצי כמות זה מספיק, את זה אני רוצה שגם תקצוץ. אני רוצה שתיקח כוסברה. גם חצי מהכמות, לא יותר מזה. אני אערבב אותם ביחד. בוודאי. אתה מערבב אותם ביחד, אני רוצה אותם קצוצים טוב טוב שיהיה. כן. אוקיי, אז אני חותך את השום, אנחנו כבר נצא לטבול. שים לב. בוא'נה, אחד אחד, שיהיה את האמת. את האמת? אתה טוב. יפה, זה כל ההכנות שלנו. אז יש לנו בצל, כוסברה, בצל ירוק, פטרוזיליה, דגים. אנחנו ניקח, יש לנו קורקום, פפריקה, מלח, פלפל, והכי חשוב בשביל הריח, כמון. ושמן זית, שאנחנו נקפיץ איתו את הדגים. וקמח, שתכף אני אסביר לך על הגריל, עכשיו מה אנחנו עושים עם הקמח. אז אתה עושה גם מוקפץ. אני כביכול מקפיץ את הדגים. לא רק שווארמה דגים, אתה גם עושה מוקפץ. גם מקפיץ אותה. יפה. יאללה, קח קמח קצת. יאללה, קמח. אני שם קמח על הדגים, אתה יודע למה? הם שומרים על הסיסיות שלהם. כן. עכשיו, אתה זורק בנטיפים את הדגים לשמן. אל תוך המחבת, השמן שם רותח. כן. ככה, בנטיפים, טק, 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 תמלא את המחבת ב... אני מוסיף שמן זית סורי של מועצת הזית. חשוב מאוד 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 לראות את הדבר הזה, הלוגו הזה מזהב. ברור. ואני מתחיל בטיגון של בצל ושום, אוקיי? כן, כן. אתה יודע מה אני רוצה ממך? נו. דבר אחד. אתה יודע להפות פיתות? כן. יפה. אתה הפיתות האלה זורק אל תוך הטבון. אתה סומך עליי? אני סומך עליך ב-100%. תשים לב, אני משתמש במחבת עם תחתית אבש, תפזר לי את החום בצורה אחידה. טוב, הכל טוב. אתה אחראי על הפיתה. כן, אני אחראי על האחריות. זה מי שאוהב קריספי. איך אתה יוצא מכל בעיה? אתה נשרף לך הפיתה? הוא נשרף לה הפיתה, אז הוא אומר, הוא מי שאוהב קריספי. זה נשרף, נשרף לי היד, אתה אומר לי, נשרף לי היד. שיהיה, הבצל שלנו מוכן? כן, נראה טוב מאוד, נראה. יפה. אנחנו צריכים עכשיו לתת את הטעם ולתת דיוק בטעם. מלח ורוד,
מליחות מיוחדת. פלפל שחור. אני אוהב לטחון אותו טרי, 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 טרי. יפה. אתה רואה? בצורה כזו. נראה טוב, נראה טוב. כמרוקאי, לא עובר בלי קורקום. קצת פפריקה. והמרכיב הסודי של המרוקאים, ובכלל של אלה שעושים שווארמה, זה הכמון. מעט כמון. כמון? מעט כמון. עכשיו, אתה יודע, אני כל כך מעריך את הקיצוץ שלך, אז אנחנו נוסיף עכשיו את הכוסברה. אוקיי, בצל ירוק כוסברה בפנים. אנחנו עכשיו נתחיל... תיזהר, זה על הקצה. לערבב את זה בעדינות, בכל זאת זה דגים. כן, כן. אוקיי, ערבוב קל עם הדגים. אתה רואה בצורה כזו, ממש בעדינות, שלא פגז. התפרקו לנו. צ'רלי. את הפיתות שיהיה אני רוצה ככה לסדר מסביב. אתה יכול לסדר אותם? אין בכלל בעיה. איזה פיתות, יבאיה, יבאיה, איזה הכנה. אוקיי. איזה הכנה. קצת שווארמה. ענק. ערוץ האוכל